Es que me hace más el león. Ach, noch drin. היום כמה נושאים, לא יהיה נושא אחד לבד, אנחנו צריכים לדבר על כמה נושאים. הנושא הראשון, אני רוצה לדבר ככה על החלפת שר הבריאות. עם הקמת הממשלה החדשה, החליפו גם את שרי הבריאות. קודם היה שר בריאות חרדי, ליצמן, היום זה שר בריאות של מטעם הליכוד. זה עשה הקדוש ברוך הוא חסד עם עם ישראל, או שזה גם בא לבתי עונש, אני לא יודע. חסד גדול לקדוש ברוך הוא, כיוון שעכשיו הציבור לא ממש מאוכזב מההנהגה של הממשלה. הקדוש ברוך הוא גזר את עונש של הציבור יותר. אם היה שר חרדי, ההסתה והאנטישמיות הייתה גודלת עד למאות. עשה הקדוש ברוך הוא חסד איתנו, שהחליף את השר, לא, שלא יהיה שר חרדי ממונה על הבריאות. וכל התקלות האלו שלא ישימו את החרדים. זה רווח גדול מאוד של הסתה. אולי גם יש כאן איזו בעיה של עונש. מה הבעיה של עונש שמתכוון? אם היה שר חרדי, היה תסתת לשמה שהיה לקודם. עכשיו אין תסתת לשמה שהיה. זה אחת השאלות שלי, למה זה קרה? או אם אפשר לראות ככה, בגלל שהקדוש ברוך רצה להעניש את הציבור בכללו, החליף את שר הבריאות, קודם היה שר דשמיה וחרדי, זה שתי צורות אפשר לפרש את זה. זו הנקודה הראשונה שאני רציתי להסביר על מה שקורה היום. זה אחד. יש נקודה שנייה. מדוע האנטישמיות בעולם כל כך גדלה בגלל זה? בגלל הקורונה. אני מזכיר מה שהיה במגפה השחורה. במגפה השחורה האשימו את היהודים, שהם עשו את המגפה. למה? היהודים, אז היהודים ניצלו. בגלל שהם שומרים את ההיגיינה בכל הכללים של ההלכה, זה מנע הרבה מבעיות מגפה. אז אשימו את היהודים כאילו הם עשו את זה. כי היה שהיהודים נשארו, עכשיו היה הפוך. יהודים חרדים נפגעו יותר, אז אשימו אותנו שאנחנו מפיצים את המגפה. למה? למה? זה לא סתם ככה. אז הם אומרים, כל פורענות בעל העולם אין אלא בשל ישראל. הם למעשה צודקים. היות והגמרא אומרת שכל מה שבעל העולם זה בגללנו, אז אנחנו אשמים באמת, במידת מה. אז זה ככה, החרדים אשמים יותר מחילונים, אז ממילא האנטישמיות בארץ נגד החרדים. בעולם האנטישמיות נגד היהודים בכלל. היהודים אשמים בכלל. זה באמת, חזר אומרים, אין פורענות בעל העולם, אלא בשביל ישראל, שנאמר, אך תראי אותי, תקרי מוסר, החרבתי גויים, נפשם מרחוצתם, כל מה שקורה בעולם, כל הסונות וכל, זה בגלל ישראל. אם כך, אז האנטישמיות היא מוצדקת, בשורשה יש בה נקודה של אמת. זה לא סתם רק בסנאה ששונאים את היהודים, אלא יש כאן איזו סיבה אמיתית שהיהודים צריכים לחשוב על זה. אם יש אנטישמיות, למה יש אנטישמיות? בגלל שאנחנו צריכים לעשות חשבון נפש את שלנו. אני לא יכול לעשות חשבון נפש של הציבור הכללי, במיוחד בחוץ לארץ וכדומה, כל מקום צריך לעשות את חשבון נפש שלו. בארץ אתם זוכרים מה שאני טענתי כל הזמן, שאנחנו אשמים החרדים באסון הזה, למה? שתי סיבות. מאז שיהודים החרדים התחילו לעשות לחוץ לארץ, אני הייתי בטוח ואני סיפרתי לכם כמה פעמים, כשדיברנו על זה, אז אמרתי, זה אסון נוראי, הקדוש ברוך הוא יגיב, שלא אפשר לעשות לחוץ לארץ. זה קרה. דבר שני, דיברנו על השבת, ופה יש כאן כנראה, זה כאן משותף לנו. בשבוע הבא מדברים לעשות סגר בארץ כל שבת, סוף שבוע. זה בדיוק מה שדיברנו. וגם הגימטריה מעניינת. מגפת קורונה, מגפת הקורונה זה יוצא חילול שבת, בגימטריה. וזה חילול שבת פשוט. זה קשור לנו החרדים, אמרתי למה, בשתי נקודות שזה צריך לשים לב. יהודים שנוסעים ביום שישי למקומות רחוקים, והנהג חוזר בשבת הביתה, זה החיל שלנו. זה א', יותר חשוב, מי שאין לו גנרטור ומדליק יותר מאשר המינימום, לכבוד שבת, הוא לא מכבד את השבת, אלא מחלל את השבת. למה? הוא מחלל את השבת ולא מכבד את השבת. כי בחברת חשמל, על כל תוספת שאנחנו מדליקים, עובדים בחילול שבת יותר. אז יוצא שאנחנו לא מכבדים את השבת, אנחנו מכבדים את השבת.
אז זה אלה הדברים שרציתי להדגיש בנושא הזה של מה שקורה כעת האנטישמיות. מה שיש, כדאי לשים לב הדבר הראשון שהזכרתי קודם, שהקדוש ברוך הוא החליף את שרי הבריאות, שהאנטישמיות בארץ לא תהיה כל כך גדולה בגלל החרדים. אם היה שר הבריאות היום חרדי והכישלונות של הממשלה כל כך בולטים, הקדוש ברוך הוא עשה שאנחנו לא משלטים. קרקס מלא. כתוב פה קרקס מלא. אין מקום. מגפת הקורונה יצא חילול שבת. כבר כרטיס מלא? שבוע מאוד שתיים. אז כל כך קצר? כרטיס כל כך קטן? לא, זה אותו כרטיס. אני דיברתי קצת אתמול רק. כן, אז... אני אעשור. אתה לא יכול להעביר את זה? אני לא אעשור. תעזור, אז לא יסידו. אחרי שדיברנו על הנושא הזה של לעשות חשבון נפש, בגלל שאנחנו רואים שיש אנטישמיות גדולה נגדנו, וגם במיוחד נגד החרדים, כל זה בא לומר לנו שאנחנו צריכים לעשות חשבון נפש. עכשיו יש כאן איזה חשבון נפש. יש כאן מקום לומר שהחשבון נפש צריך להיות לו הרבה יותר רחב. אמרנו פעם את הגימטריה של מגפת הקורונה, זה לא רק בגלל הגימטריה. חז"ל אומרים לנו במדרש השירים, שלפני המשיח יהיה מגפה גדולה בעולם. ראשית כל, כדאי שתשימו לב לנושא הזה. אם רוצים למצוא גימטריה, הצרות באו על איראן, יוצא מלחמת סייבר וקורונה. בדיוק. הצרות באו על איראן, יוצא בדיוק, מלחמת סייבר וקורונה. למה זה חשוב? חז"ל אומרים לנו, ראית מלכויות מתגרות זו בזו, ספה לרגלי משיח. אם ישראל מתגרה באיראן, היה כעת, גם אתמול היה עוד בעיתון ששלוש אוניות נשרפו באיראן, לא יודעים מה פתאום. חושבים אם זה סייבר, מה, יש שרשרת שלמה של צרות לאיראן. אם מתברר שזה אף מדינה לא עושה את זה רק משמיים, אז הם צריכים לעשות חשבון נפש שמשמיים נלחמים איתם. אבל אם זה בני אדם, הם הזהירו, הם עושים כבר, לפי התקשורת הערבית, הם מכינים כבר תגובה. תגובה זה יכול להיות מלחמה. וזה מה שכתוב במדרש. במדרש כתוב לפני המשיח, שני דברים יש. המגפה, קורונה, ואיראן תשתלט בעולם. למה יש לי כאן את ה... אוקיי, מה זה אוקיי? כך כתוב במדרש, שאיראן תשתלט בעולם. לכן חשוב שאנחנו נעשה... שנייה. רב יואל, במחשב שלך אין הקלטה כרגע, צריך מישהו לחדש ההקלטה. מה? במחשב של רב נפסקה ההקלטה משום מה. אצלך יש את ההקלטה? אצלי יש, אבל היא לא טובה בגלל שזה דרך... למטה, באמצע, יש כפתור עגול, צריך ללחוץ אותו. ולחדש הקלטה, או אורי שיעשה, או רב אולי יכול. כפתור עגול למטה, באמצע. האם אורי יכול? כן, כן, עכשיו זה כן, עובד. בסדר. נמשיך, אז נמשיך קצת בעניין הזה. והוא כך. חמש שנים, זו תקופה מעניינת. אני עד היום לא יודע להסביר אותה, אבל חמש שנים זו תקופה בטבע. למשל, אדם שהיה חולה בעברי, נותנים לו חמש שנים עוד רפואות כדי למנוע שהמחלה תחזור. המחלה לא חזרה תוך חמש שנים, מפסיקים לתת לו. זה כבר בחזקת בריא. ככה זה... היום נוהגים ככה. אדם שעבר מחלה...
אמרת, בעברי, עוד 5 שנים נותנים לו רפואות כדי לחזק את הגוף שלא יקבל חזרה. עבור 5 שנים, אמרנו, זה חזקה שכבר יצא מזה. הדבר הזה אמור גם בחומש כתוב. כשיצחק אומר לעשיו, לא ידעתי יום אותי, הוא מחזר על מה היה, היה 5 שנים לפני סוף השנים של שרה. שרה מתה בגיל 127, היה בגיל 122, היה 5 שנים, אומר רשי, אם אדם מגיע ל5 שנים לפני הסוף של החיים של ההורים שלו, צריך לדאוג, אולי זה הזמן שלו, אפילו עבר התאריך של ההורים, צריך לקחת עוד 5 שנים, להיות בטוח שלא נגזר עליו אותם השנים של ההורים. 5 שנים. ביום ראשון נהיה 5 שנים להסכם עם איראן. הסכם הגרעין שאמריקה של אובמה עשה עם איראן, יהיה 5 שנים. בדיוק ביום ראשון הזה. בחזיין תמוז. זה 5 שנים. ההסכם של אובמה רמוז לחרב בתנ"ך. כתוב בתנ"ך, הגוג ומגוג, עוד פעם. אוקיי, מה זה? איור? שוב פעם, משום מה, הקלטה של רב נפסקת. צריך לעשות הקלטה במחשב הזה. אין מקום להקלטה? אין, משום מה זה נפסק. צריך לבחור הקלטה במחשב הזה, כן? אין לי מקום במחשב. טוב, בסדר, אז נמשיך אצלי, כן, בסדר. כן, זה נמשך אצלי במחשב. כי לוידאו אין לי מקום, יש לי מקום להקטע. טוב, אני מקווה שזה יהיה פה. בלי הפסקות, זה אין לי. פה, פה יש. פה, תצטרך לחתוך את זה. על איראן, אנחנו מדברים כעת 5 שנים על איראן. אז בדיוק 5 שנים יהיה ביום ראשון. ביום ראשון, 5 שנים חלפו, מאז ההסכם עם רב. ההסכם היה דרך אובמה. אובמה לא דאג לישראל. הוא היה ידוע שהוא לא אכפת לו מישראל, ולכן זה רמוז במלחמת גוג ומגוג, שהוא מצטרף, כתוב שם שגוג מלך המגוג, נשיא, משר וטובל, אז כל אות שביעית יוצא לנו אובמה. כאילו מרמז לנו שאובמה מצטרף גם כן לבעיה של גוג ומגוג. ומי בראש גוג ומגוג שם כתוב פרס. מה שקורה איראן, זאת כתוב שם איראן, פרס. פרס יהיה בראש המצטרפים לגוג ומגוג, יהיו הפרסים. זה כתוב בתנ"ך, ובמדרש של ילקוט שמעוני, פרק ס', כתוב ששנה שבה המשיח האיראנים משתוללים בעולם, וכל העולם נבהל, וברוך הוא ממה אתם מפחדים, זה אני מכין את המשיח. חשוב מאוד שנשים לב לזה. למה? חז"ל אומרים, היית מלכויות מתגרות זו וזו, תספר לרגל המשיח. מי האמין שישראל הקטנה תתקוטט יחד עם תתקיף באיראן? אף אחד לא היה מעלה על הדעת לפני כמה שנים שישראל תעיז לעשות דבר כזה, להתקיף את האיראן החזקה. הנה זה קורה. זה אומנם מצוף אמריקה. יכול להיות שתאריך המלחמה יהיה עד נובמבר. למה? כי אם בבחירות ארה״ב יחליפו את טראמפ, אז ישראל תצטרך להתקיף עם אמריקה את איראן, כיוון שאחר כך לא יודעים מה יהיה עם הדמוקרטים. יכול להיות שזה יקרה. אי אפשר, זה אני לא רוצה לתנבות, אני רוצה רק לדבר על מה שחזר מדבר. הדבר הראשון אני רוצה לדבר על איראן, ומה מרגמת רע? הצרות באו על איראן, זה בדיוק יוצא מלחמת סייבר וקורונה. בדיוק, ממש, לא צריך להוסיף שם כולל, להוסיף, בדיוק, זה הגימת רצה. הצרות בו על איראן זה בדיוק יצא ככה, שזה מה שיש להם. מלחמת סייבר וקורונה, בדיוק, זה מספר מדויק. עכשיו ככה, הם סובלים מאוד, וזה אין ספק שהם צריכים להגיב. במיוחד שהלחץ הפנימי גובר על השלטון שם. יש כנראה שיתוף פעולה, אם אתם זוכרים, פעם ישראל לקחה את כל הארכיון שלהם, של האטום, אי אפשר בלי שיתוף פעולה של אנשים בפנים.
זה מגביר את הלחץ עליהם, ובדרך כשיש לחץ גדול פנים, עושים את זה החוצה. כמו שהגמרא מספרת, שיהושע בא אל הקדוש ברוך הוא שייתן את נשכחו הלכות בזמן משה רבינו, אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, אחד פעם עם היה מתן תורה, משה מת, אין מתן תורה שנייה. חזר יהושע ואמר, רוצים להרוג אותי, פיקוח נפש דוחה הכל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך תעסיק אותו במלחמה. כך, כשיש צרות פנימיות, אז מחפשים אויב חיצוני כדי לגבש את העם. אז יש כאן לחץ כפול. גם ישראל לוחצת עליהם עם התקפות, וגם לחץ פנימי יש להם בגלל הקורונה והכלכלה הכושלת שלהם. כל זה כנראה יגביר את הלחץ. ואם יהיה לנו מלחמה עם איראן, זה ממש, כנראה זה המשיח. סופית. כך כתוב שבגולן יהיה הקבורה של, של הצבא של גוג ומגוג. הם עושים, הם מאיימים גם במלחמה, דנים גם במלחמה כוללת. איראנים חושבים כעת, לפי עיתון ערבי, איראן חושבת על מלחמה כוללת עכשיו, בגלל הלחץ הזה. ויש לחשוש לזה. עכשיו נמשיך הלאה. למה זה מעניין כל כך? אני לא יודע למה לא שמים לב. איפה נחתם החוזה? החוזה נחתם בווינה, בכיכר תדור הרצל. ובסוף השיבה שלו, לפי התאריכים, תדור הרצל מת בחף סיוון, בחף תמוז. בחזיין תמוז, 7 ימים יותר מאוחר, נחתם החוזה, סופית. איפה? לא פחות ולא יותר, בווינה, בכיכר תדור הרצל, שם פה. האם זה לא בא להגיד לנו משהו כאן? בדיוק בכיכר תדור הרצל, חותמים את החוזה נגד ישראל, שזה לרעת ישראל וגם לרעת העולם. לא רק לרעת ישראל, זה לרעת העולם. תדור. אז פה אנחנו צריכים לראות מה פתאום, מה קורה כאן. תדור הרצל, הרצל כתוב בתורה גם כן, זה גם צריך לזכור שהרצל כתוב בתורה, ואיפה הוא כתוב? כתוב בפרשה של מינוי מלכים, כתוב כך. והיה כי תבוא אל הארץ, אשר השם אלוקיך נתן לך נחלה, ואמרת, שים עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. ויש פרשה מקבילה, כשהיה דבר כזה בהיסטוריה, מה כתוב שם? ושופטינו ככל הגויים, רוצים להיות ככל הגויים ממש. זה היה בספר שמואל, ושם שמואל מאוד כאב לו העניין הזה, כי הם רצו לשופטינו, לא רק למלך שיארגן את השלטון, אלא גם המשפט, משפט של מלך של גויים, כמו גויים, לשופטינו ככל הגויים. הם רוצים כמו הגויים? בדיוק. מה הגימטריה של הציונות? הציונות זה לא עם לבדו ישכון. בלעם אומר, אין עם לבדו ישכון. הציונים זה לא עם לבדו ישכון. הציונים זה גם כגימטריה, הציונות זה גימטריה עם המתייוונים. זה גם כן, אנחנו יכולים לומר, המתייוונים. זה מה שהיה בזמן החשמונאים שרצו להיות. אז ראיה לזה, הכרזת המדינה, יום הכרזת המדינה באום, איך זה נקרא? חפטט בנובמבר. זה היה 29 לנובמבר, ולא מזכירים בכלל את התאריך העברי. יזיין כיסל לא מוזכר. מזכירים רק חפטט בנובמבר, ולא את היזיין כיסל. אלא רצו כאילו לגייר אותו. זה מה שבדיוק המדינה עושה. מדינה שהיא ככל הגויים, רק לקחת איזה סמן יהודי, החליפו את ה-29 לחפטט, כאילו זה חפטט תאריך עברי. חפטט בנובמבר, קוראים לזה. האבסורד הזה, שזה בולט, כפתט, במקום 29 עשו איזה כפתט, אבל לא יותר. זה כאילו רוצים לגייר את הגוי, את תאריך גוי, שכאילו רוצים לתת לסמן יהודי. זאת אומרת, הגישה שמדינת ישראל קמה, הייתה גישה ככל הגויים אשר זאתיים. מדינה ככל כל המדינות. זה היה הסיסמה של הציונות, פעם לבדד ישכון. ולכן חשוב שנשים לב לנקודה הזאת, כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, אז התאריך היה של הרצל, אומנם לא בדיוק ביום הפטירה שלו, אלא בסוף 7 ימים יותר מוכן. הדיונים היו למעשה כל הימים האחרונים של מחף תמוז עד כף זין, היה עיקר הדיונים שם. זה נחתם בסוף השבעה. היה דיונים כבר קודם, בחף תמוז כבר היו דיונים שם בווינה, עד שזה נגמר, נגמר בדיוק ביחב זין. כאילו בא לומר לנו על הסכנה הגדולה שעומדת למדינת ישראל, איראן. זהו. זה בסדר?
אתה מחבר את זה לזה? לא, לא, לא. מעטן. על מעטן. הזכרנו כאן את הרבמה, בטיראן, ועכשיו הזכרנו את הרצל. מה זה העניין הזה? יש, דווקא פטירה שלו, הרב קוק דיבר על דרשה לא פשוטה. לא כולם הסכימו איתו. הרב גצ'ובר ציין את הגמרא בחולין. בחולין כתוב שם, על אוף תמה כתוב שם זקוק. אחד העופות התמאים זקוק. הוא ציין את הגמרא הזאת, כאילו לא שבע רצון היה מהדרשה שלו. אני מוכרח להגיד לכם קצת, על השולחן שם, עד פה נוצאת איתה, היה כאן הציונות. הציונות, הרב קוק דיבר על הספד הגדול שבירושלים. כתוב, כתוב בספרייה שיש הספד בירושלים. הגמרא מסבירה מה הספד בירושלים, על משיח בן יוסף שמת. מסביר הרב קוק, לא בדיוק כמו הלשון של הגמרא, אבל הוא מסביר רעיון עמוק מאוד. יש שתי משיחים, זה ידוע ששתי משיחים, יש משיח בן יוסף, יש משיח בן אפרים. וזה אותו דבר, ויש משיח בן דוד. משיח בן יוסף ומשיח בן אפרים זה אותו דבר. אני לא יודע למה פעמים משתמשים כי מאפרים זה יצא, אז יש מקומות שכתוב משיח בן אפרים, אבל זה אותו דבר. אבל יש משיח בן דוד, זה משבט יהודה. זה מאפרים, מיוסף, זה מידע. יוסף היה משביר על הארץ, הוא היה עסק בעניינים גשמיים, בעיקר. יהודה עסק בעיקר בעניין הרוחנים. אמנם דוד עסק בשני הדברים, לכן משיח בן דוד ולא משיח בן חזקיהו ולא משיח בן יאשיהו, אלא משיח בן דוד, בגלל שדוד היה גם מחבר ספר התהילים, בלילה עסק בתורה, וביום בנה את האימפריה היהודית. לכן משיח בן דוד, שהוא משלב את שני הדברים ביחד. אבל עד שזה יגיע לשלמות כזאת, זה ירושלים, שתי ירושלים יש. יש ירושלים לשון רבים, ירושלים של מעלה וירושלים של מטה. ירושלים של מעלה זה הרוחניות, את המקדש הנדרין, ירושלים של מטה עיר בירה, וכל מה שמדינה צריכה גשמית. זה משיח בן דוד. אבל בכל זאת, המציין את המשיח בן דוד זה הרוחניות. משיח בן יוסף מסיים את הגשמיות, ותן את התרגום שם, הוא קוק בנה את זה על התרגום. התרגום אומר שיש שני הספדים. הספד אחד היה על אחיו, שנהרג, הספד שני על יאשיהו, אחיו היה רשע, אבל הוא דאג מאוד לעם ישראל. דאג מאוד לעם ישראל. כשהוא נפגע, לפני שמת, הוא נפגע, לא טיפל בעצמו, נשאר במרכבה כדי שהחיילים לא אמרה לו איבור. נשאר ומת ככה. מסר נפש על המעלה הציבור. וישיהו נהרג בגלל הרוחניות. אז הוא נעזר בכלל הפירוד בין העולם הגשמי לעולם הרוחני של עם ישראל. זה דאג לגשמיות. וזה רמז להרצל. שרצל דאג לגשמיות. אני מוכרח לספר לכם בסיפור הזה, בסיפור מעניין. איך אני מסתכל היום על הרצל? אי אפשר, למה? הרצל אצלנו, יש כאלה ששונים אותו לגמרי. אני לא יודע איך להסתכל על זה, שאלתי את עצמי, למה הקדוש ברוך הוא גלגל את המקה מהעיר עתיקה שאיזו, שני דברים עשו, פתח תקווה ושם, ועל ידי זה נהיה כל ההתיישבות החדשה של עם ישראל. אפשר לומר, אבל עשינו מספיק. לכן הציונים באו ועשו את העם, הם קיבלו את הזכות הזאת. זה כעונש שלנו, ככה אפשר לומר. אפשר לומר אחרת גם. הקדוש ברוך הוא מקפח כל שכר של אדם, לא מקפח אפילו שכר של ציונים. למה? אני אספר לכם שתי סיפורים מוזרים מאוד. סיפור אחד בא אליי לפני שבוע, אדם, ששמעון פרס בא אליי בחלום. ואני 4 שנים כבר הייתי בכף הקלע, קיבלתי את העונש שלי 4 שנים, עכשיו הגיע הזמן שלי שאלתי קודם, וקש ממך שתגיד קדיש שלי. לא זרקתי אותו מכל המדרגות. אם היה בא אליי סתם, הייתי אומר משהו גאה לך הביתה. כן, הרצל כתוב בתורה, משמאל לימין, בסופי תיבות, כתוב שם, כתבו אל הארץ אשר השם, מי הוויה, ה' זה של הוויה, אשר
אז ראיש, ארץ זה צדיק, אל זה למד. ארץ זה למד, לך משמאל זה שמאל. שאל אותי, מי שמצא את זה, שאל אותי למה זה ככה, כתוב בגרא, שאם לא נזכה זה יתחיל מצד השמאל, סיטו לשמאל יתחיל לגאולה. אז אולי זה הפשט. יש לנו כאן. אז זאת אומרת, כאילו, האיראנים רוצים לערער את, את התקופה שמה שהתגלגל על ידי הציונות ולא על ידי לעבודתנו. וזה היה, או שזה בא לומר לו שזה סכנה באמת, או שני הדברים יש כאן, שצריך לסכן, לא יודע, הכל פנים, זה שאלה, לפני משיח, יש בעיה גדולה, אם משיח בן יוסף ימות או לא ימות. על זה צריכים להתפעל כל הזמן שמשיח בן יוסף לא ימות. זאת אומרת, כאילו עכשיו, מגפה הזאת שהורסת את הכלכלה הישראלית לגמרי, את המצב החברתי, הכל, להרוס לגמרי. אז אולי זה הכוונה, מה שכתוב שלפני המשיח יהיה מגפה גדולה, עוד יותר רוצים לסגור אותם טוב בית הכנסת. אבל לא ממשל לסגירת בית הכנסת שוב פעם. ולא, לפי ההוראות, מותר רק 10 אנשים להיות בבית הכנסת, לא יותר. לפי ההוראות, זה לא ממשיך, מישהו אפשר יהיה לקבים את זה, ש10 אנשים בדיוק יהיה. אנחנו רוצים לומר שלא יכולו לקבל יותר מ10 אנשים. יסגרו את הבתי כנסיות, זה גם כן קשור לדברים נפלאים מאוד, מדהימים. זה כתוב ברמח"ל. רמח"ל במאמר הגאולה שלו מסביר דבר שיכול להסביר לנו למה נסגרו בתי כנסת. אומר מהר"ל כך, הרמח"ל כך. אומר, השפע שיורד משמיים דרך בית המקדש יורד. כשבית המקדש היה קיים, השפע ירד בצורה מלאה. שפע היה פתוח. כל השפע זה שער השמיים, כזה יעקב אבינו כשחלם, אבל זה שער השמיים, שמשם יורד השפע לעולם. זה השער של התפילות עולות משם, אבל השפע יורד משם. כשנסגר השפע הזה, נחרב בית המקדש, אז נוצר מביט מן החלדות, מציץ מן החרקים. זה כאילו הבתי כנסיות. כל זמן שבית המקדש הראשון היה קיים, לא היה בית הכנסת. בית הכנסת התחיל רק עם החורבן. בבבל התחיל, ויהי להם למקדש מעט. בית הכנסת התחיל רק בבית שני, לפני בית שני, כשהלכו לגלות. שם התחיל להתפלל בבית הכנסת. לקחו אבן מבית המקדש, וזה היה בית הכנסת הראשון. קשור עם, רצו שזה יהיה קשור עם בית המקדש, היה להם אבן אחד מבית המקדש, ושם בנו בית הכנסת, מסביב לזה. אומר הרמח"ל, לפני שיפתח השער הגדול מחדש, יסגרו החלונות הקטנים. נכון, הוא לא מזכיר בית הכנסת, אבל זה יוצא כדוכה פשט מה שהוא אומר. שבתי כנסיות יסגרו, למה? אומר, אין שני דברים בדור, הדור, השפע מגיע או דרך בית המקדש או דרך אותו בית כנסת. אין שני דברים ביחד. אם עומדים לסגור אותו בית כנסת, גם זה סימנים. זאת אומרת, אנחנו נמצאים כרגע בשעה היסטורית לא פשוטה. השאלה, מה עושים? אני מרגיש בעיה גדולה, וזה הנושא חשוב לפני עצמו. הנושא הזה הכי חשוב שאני עכשיו אדבר עליו. מה עושים? כשיצאנו בגלל הרנסנס, יצאנו לחירות מסוימת. כשהעולם משתחרר מהנצרות, זה היה רנסנס, המהפכה הצרפתית, באחר כך, ונתנו שוויון זכויות גם ליהודים. כשנפלו חומות הגטו, היה בעיה גדולה. חומה של ירושלים, היא שומרת על הקדושה. נפלה חומות בירושלים, אי אפשר לאכול את הקודשים. מה הרעיון של חומה? חומה מבדילה את האדם מן הסובב אותו. השפעת הסובב נעצר עם החומה. חומות ירושלים היו סמל שירושלים היא מעל הקשרים עם העולם הגדול, ולכן יש חומות. היו גם חומות של גטו. הגטו שמר עלינו. כשהחומות של הגטו נפלו, אז לא היה חומות ששמורים, ואז כמו שאומרים בשפה גסה, הסוסים ברחו מן הערובה, כמו שאומרים. יש ביטוי כזה. זאת האנשים שלא שמור, לא היה מה שישמור אותם, לא היה מה שישמור אותם, אבל פה אני רוצה להדיש דבר גדול. קורה היום אותו דבר. היה לנו גטו,
אנשים באותו גט. לא אני מחפש דרך. אם ישמעו לי, צריכים לעשות סמינרים. לדעתים עכשיו. אדם יודע מה זה, אז יש את ההגנה שלו. את החומה הפנימית של האדם. אז לא צריך את החומה החיצונית. אפילו בלי החומה החיצונית. אנחנו עכשיו נמצאים עוד במשבר. אגנון, סופר, שאלו אותו מה הוא התכוון, אמרתי, שאלו את קורצה, קורצה היה מבקר של הספר שלו. תשאלו את קורצה מה שאני כתבתי. לפעמים האדם מרגיש שהוא כאילו, הוא מקבל השראה מלמעלה, הוא כמו צינור להעביר את זה לעולם. אחרי הספר של האוויר, שם אני מרגיש שהוא היה, הקדוש ברוך הוא בחר להיות בו צינור, שם בספר הזה, אף אחד שהוא היה צעיר, שם הקדוש ברוך הוא חיבר גם את רוטשילד. זה סתם. לא מספיק שאדם מהישראל אין אותי, צריך גם לדעת לבצע אותם. הקדוש ברוך הוא חיבר את רוטשילד, בקהילה שלו היו 11 יהודים, רק ילד אחד, קטנייה אפילים. כך הוא פה נדבר לתקדו של פאקו. בזמן שהוא בא, היה לו קהילה של 11 בלבטים, ובחור אחד מניח אפילים. איך הוא? שם הוא התחיל את הכל. אבל היה רוטשילד היה אחד מהחברים. רוטשילד נתן את הכסף לבית הכנסת, היה, הקדוש ברוך הוא חיבר שני דברים. זה לא כל יודעים. ואיך עם ישראל נסעם? שרה שניר בא לבינה, למדה את השיטה שלו, אמרה, עכשיו אני יכולה ללכת לעשות משהו, וזה בא בית יעקב, בית יעקב בסדרה מזה. אז אנחנו צריכים עכשיו לדעת שאנחנו צריכים בשעה קשה, לפני המשיח, צריך לבר, למה זה בא? צריך לבדוק שיהיה אמיתי. היהדות צריכה להיות אמיתית לידו של חומות שסגרת עלינו כפויה, צריך לבקר פנימית, זה מה שלכן לפני המשיח, כתוב בדניאל שקודם יעשה ביקורת פנימית. זאת אומרת, התבררו ויצרפו ירשו רשעים. יהיה ביקורת פנימית. אז לכן אני חושב שכל מה שתיארתי לכם, אני מסביר לנו פה מה שקורה כאן משהו גדול מאוד היום. אנחנו ערב דבר גדול בשקר. איפה יקרה ומתי כאן לא יודע, אבל יכול להיות שהכל יידחה אם חלילה לא נהיה ערבים. אבל אם נסתכל טוב על מה שקורה, יש כאן דברים גדולים גדולים לתשומת לב. נזכור. הנצח עם הקורונה, איראן, המשבר הרוחני הגדול, שנפלו חומות, אין לנו בתי כנסת וישיבות, כל אחד אחד עכשיו בלי כמעט, בלי הקהילה, בלי המסגרת, אלא הוא והקדוש ברוך הוא לבד. זה, לעזור לזה, אני צריך לחפש דרך, אני חושב שערכים, צריך לפנות, אני רוצה מיד לפנות אליהם, אחרי השיעור אני כבר מרשתם כפיהם, עשי קשר איתם, אמר להם, רבותיי, זו השעה הגדולה שלכם. צריכים ליצור ערכים, סמינרים לבחורי הישיבות, שיבינו מה התפקיד של בן אדם בעולם. לא, המסגרת נפלה, אין חומה. השלושה דברים יש, מה שאני מסביר לכם, המגפה, האיום עם איראן, היום קראתי, היום בעיתון כתוב, שאיראן מיימת גם במלחמה כוללת. רוצה להגיב, הם עדיין לא החליטו אם זה יהיה מלחמה כוללת, רק תגובה חלקית, אבל הם רוצים להגיב. זה בדיוק מה שחזל אומרים, שזה יהיה עם איראן, בדיוק. והדבר השלישי, מה שכתוב בדניאל, שלפני המשיח, קדוש ברוך הוא יברור מי אמיתי. שיש מסגרת, כולם נמצאים בתו מסגרת, אתה לא יודע מי אמיתי, מי לא אמיתי. כי כל אחד עושה אותו דבר, אבל מה, העיקר זה העבודה הפנימית של האדם. וזה הקדוש ברוך הוא חכה. וזה אנחנו צריכים להתכונן, לבנות לעצמנו את המסגרת הפנימית כמה שיותר. הדרך הראשונית, אני חושב, פשוט מציע לכל יהודי להכיר את הספר הראשון של אביר שזה יגור צפון. ובזה נתחיל לעצמנו, ואז נוכל לעזור גם לאחרים. נזכור, נתחיל לבנות את הפנימיות שלנו, זה מה שקדוש ברוך הוא יקרה. שכל אחד יכיר את האמת, ואז זה ישפיע על כל העולם. טוב, נתראות שבוע הבא, וזאת השם, ויש שבוע הבא יהיה פחות הקלות. אפשר היה לשמוע? יש שאלה. מה? אפשר? כן. אפשר שאלה? כן. כן. זה מצב רוחני בעם ישראל היום בעייתי. חוסר אהבת ויראת שמיים ואין אחדות. בלי אחדות אני לא יודע איך אנחנו עושים משהו. נכון, אבל האחדות יכולה להיות דווקא עם יראת שמיים ביחד. רש"י אומר, רש"י אומר בחומש, למה כתוב אצל יעקב שהיו 70 וכתוב נפש לשון יחיד? אצל עשיו היו 6 וקרובי לשון רבים.
מרשי, יעקב מאמינים בכל אחד, זה מאחד אותם, אז זה כאילו אחד הכל. עשיו מאמינים בהרבה אלילים, אז כל אחד נפרד, יש לו אלילים אחרים. העירת שמיים מחברת, כשאדם יראה שמיים אמיתי, אז הוא מגיש את השני, תשו, זה הולך יחד. קשה לחבר בלי עירת שמיים. או. למה כתוב? לתאווה יבקש נפרד. מי שרוצה רק את התאוות, את האגואיזם שלו, איך להתחבר עם השני, כל אחד יש תאווה שלו. נכון, נכון. חייב להיות אידיאל משותף. אידיאל המשותף עושה את זה. איך להסביר שקורונה הזאת זה שאנס לאחדות בגלל עירת שמיים. איך להסביר את זה? שקורונה זה צ'אנס לאחדות בדרך עירת שמיים. כן, עירת שמיים זה סגולה ליצור אחדות, עירת שמיים אמיתית. לא שאני מפחד מהקדוש ברוך הוא הפרטי שיניש אותי. עירת שמיים, הכוונה, אני רוצה את הקדוש ברוך הוא. לא שאני, אפשר לרצות את הקדוש ברוך הוא בשבילי, אני פוחד מהעונש של הקדוש ברוך הוא, אז עוד פעם זה אני דואג לעצמי. עירת שמיים, הכוונה, עירת הרוממות, שאני מרגיש את הגדלות של הבורא יתברך. השם יעזור שבאמת תזכר, תזכר ביום ראשון יש בדיוק 5 שנים להסכם עם איראן. מה יהיה ביום ראשון אני לא יודע, נראה, כדאי שתשימו לב למה שמתרחש. כי היום בדיוק קראתי בעיתון של, העיתון של היום שאיראן מתכננת להגיב. התקשורת הערבית אומרת שיש החלטה סופית אצל איראן להגיב. והם חושבים שישראל עושה את זה. רוצים להגיד נגד ישראל בעיקר. נגד אמריקה גם כן, אבל בעיקר נגד ישראל. תודה. שבת שלום, יישר כוח. תודה רבה. תודה רבה. אז יש לך את זה?